במהלך סוף השבוע צה"ל תקף יעדי חמאס בעזה בתגובה לבלוני התבערה. אני מקווה שבחמאס יבינו את הרמז וישתלטו על מפריחי הבלונים למיניהם. אותנו לא מעניין אם הם סוררים או משועממים או כל שאר התירוצים. האחריות היא על חמאס. בגזרה הלבנונית יש התעוררות חשובה מאוד של אזרחים רבים במדינה כנגד חיזבאללה והמעורבות האיראנית במדינה, שבתוך המשבר הכלכלי והפוליטי החמור שם, איראן וחיזבאללה מסבכים את אזרחי לבנון גם בחזית מול ישראל. מדינת לבנון וצבא לבנון צריכים לקחת אחריות על מה שקורה בחצר האחורית שלהם. גם במקרה הזה פחות חשוב לנו אם זה ארגון פלסטיני שירה או סוררים עצמאים. מדינת ישראל לא תקבל ירי לשטחה. שמחתי לראות שארצות הברית דרך סנטקום הוציאה דוח שמפרט את הממצאים שקושרים את איראן בצורה חד משמעית לתקיפת הספינה מרסר סטריט ב-29 ביולי. כפי שאמרתי כאן לפני שבוע, איראן היא שביצעה את פעולת הטרור הימי והיא עדיין מנסה לברוח מזה בפחדנות. אני מברך גם על הודעת מדינות ה-G7 שגינו את התקיפה והפנו אצבע מאשימה כלפי איראן. כעת המבחן עובר למעשים ולא רק הצהרות. בשבוע שחלף התחסנו 420 אלף ישראלים מעל גיל 60, זה למעלה משליש מסך קהל היעד, ואני שמח לבשר שבמהלך היום אנחנו נעבור את 500,000 המתחסנים. זה הישג אדיר, אבל צריך להגביר עוד יותר את הקצב.